אם אנחנו, אם בן אדם, בן אדם כל כך תורח פה בשביל לדאוג, בשביל מה אתה דואג? תשמע, אני חייב מזונות, אני צריך פרנסה, אני צריך בית, אני צריך זה. קנת, ארנונה, כן. תשמע, מים. כל הדברים האלו, אם בן אדם דואג לדברים האלו, זה 70, 80 שנה, זה הדברים של פה, העולם העובר. אז בן אדם לא ידאג למעלה, שם זה חיי נצח. אם בן אדם, אם אנחנו מבינים בשכל שלנו, שבן אדם שלא דואג לעצמו פה, אז הוא לא יהיה מסודר. איך תסתדר? אתה לא דואג לעצמך. אז למה בן אדם לא מבין שאם הוא לא ידאג לעצמו למעלה לשמיים, אז הוא לא יהיה מסודר? פה, שזה סתר העובר, העולם עובר, ימיו כצל עובר, אומר המדרש, כצל, לא כצל כותל ולא כצל אילן, אלא כצל עוף הפורח באוויר. כמו עורב, ראית אותו פעם עוף באוויר? ראית את הצל שלו על המדרכה? כמו הצל של העורב שעובר, ככה החיים של האדם עוברים. ובכל זאת, כמה בן אדם תורח? בשביל? אני צריך להיות מסודר. מה, אם אני לא ידאג, אז אני לא יהיה מסודר. ומה אני אחיה? אז זה כן. ולמעלה, אם לא תדאג, איך תהיה מסודר? איך בן אדם יהיה מסודר? נכון? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אמרתי את זה כמה פעמים. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. נכון? כל אחד יש לו חלקה. שאלה אם אתה עושה בחלקה הזאת. יש אדם שיש לו חלקה, הוא בנה את החלקה, קיבל דונם, בנה שמה וילה, שתי יחידות דיור, חנייה, גדר יפה מסביב, תענוג, אתה מגיע לשם, מלכות, איזה יופי. יש בן אדם, קיבל חלקה, השאיר אותה ככה כמות שהיא, על שדה איש עצל עברתי, ועל כרם אדם חסר לב, והנה עלה כולו כמשונים, כוסו פניו חרולים, וגדר אבניו נהרסה. אתה מגיע אחרי תקופה, אתה רואה מימין, זה קיבל דונם, בנה פה יחידות דיור, איזה יופי. זה משמאל, בנה ככה וככה. זה משם, בנה ככה וככה. זה מאחוריי, בנה. ופה בדיוק באמצע, תקוע פה איזה חלקה. מה זה עם קוצים, דרדרים? מה זה? לא מתביישים? מה, מי לא התבייש? אתה צריך להתבייש, אתה קיבלת פה חלקה. תאבד את החלקה, תזמין לפה מודדים, תזמין אדריכל, מהנדס, קבלן, תבנה, יהיה לך פה בית. מה? זה לא נוחת לבד. בן אדם למעלה מקבל חלקה. כן, תקבל חלקה. יגיע אחרי 120, אדוני, זה החלקה שלך. מה זה החלקה? מה אני אעשה פה? חביבי, זה מה שבנית לעצמך. זה אתה בנית. מה אני בניתי? מה, איפה? אז טוב, עכשיו תתנו לי לבנות. עכשיו מאוחר, עכשיו כבר לא בנים. למה אתה בונים? למה אתה היית צריך לדבר עם קבלני בניין? אז היית שולח מסעיות בטון, היית שולח עוד תפילין, עוד שבת, עוד, שם היית שולח, היית מגיע למעלה, אתה מגיע, אתה לא אורח, אתה הבוס, אתה בעל הבית, אתה נכנס, כן אדוני, מה אתה צריך? מלאכי השרת היו צולים לאדם הראשון, בשר, יין המשומר מששת ימי בראשית, נותנים לו, אתה נזר הבריאה, אתה הכל, זה בשבילך, אם לא בשבילך אז בשביל מי? אתה בעל הבית, זה אם בן אדם יחיד. הבן אדם לא הכין, אז מאיפה יהיה? אם פה בן אדם מבין שאם הוא לא מכין אז אין, אז איך למעלה יהיה אם הוא לא הכין? וזה בן אדם בונה עוד בלוק ועוד בלוק ועוד בלוק. כל מצווה שבן אדם עושה, עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה. בזה אז בן אדם בונה לעצמו. אדם תמיד בונה את העולמות, בונה עוד עולם ועוד ועוד ועוד. זה המצוות, זה המעשים הטובים שאנחנו עושים. כל דבר שאדם עושה, אז הוא משלים לעצמו את החלוק, כמו שאמרנו שבוע שעבר. החלוק הרוחני שיש לו, את הבית הרוחני שיש לו, מסדר לעצמו את החלקה שיש לו, זה החלק האמיתי, זהו. כל המצוות והמעשים, בשעת פטירתו של אדם, אין מלווים לו לאדם, אלא מצוות ומעשים טובים. לא משנה, הכל זה אגדות. מה היה זה היסטוריה. כמה עושר, כמה נכסים, כמה נדלן, כמה חלקות, כמה בניינים פה, בניינים שם. זה היה, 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 היה. עכשיו, תכלס, בשטח. מה יש? רק מצוות ומעשים טובים. וככל שיש לו עוד יותר מצוות, עוד מעשים טובים, אז הוא עשיר יותר. ואז פתאום מסתובב אחורה, אויש, כל כך היה לי. יכלתי לאסוף, למה לא אספתי? למה לא אספתי? עכשיו אתה אומר, עכשיו אתה נזכר, ככה זה. ואתה אבל... כן, אתם מכירים את המשל שהמלך אמר פעם לאיזה מישהו, אמר לו, הציל את המלך, המלך אמר לו, בוא תיכנס לבית גנזי, יום אחד, מבוקר עד ערב, הכל, תעמיס.
הבן אדם קיבל את המתנה מהמלך, אמר אדוני המלך אני מגיע. לילה לפני כן הוא כבר לא ישן, סידר כמה מסעיות, צמת טרלר שם ליד הארמון של המלך, והוא, הלב שלו כבר כמעט יוצא מהתרגשות. רק הוא רואה שכבר, זהו, עלה השחר, יש לו כבר את האישור להיכנס, הוא כבר נמצא שם, אפילו ידע ביטו, איזה שק שינה או משהו, נמצא שם, שהוא לא יאבד שום דקה. הוא מגיע, הדלת נפתחת, הוא נכנס לארמון. כבר, הוא שיקור מריח. עוד לא רואה, הריח הראשון. איזה ריח. איזה ארוחת בוקר. תשמע, לילה שלם אני רעב. הלב שלי יוצא כמעט. תשמע, מה יקרה אם אני יושב לאכול? מה יקרה אם אני מתפנק עכשיו על איזה ארוחת בוקר? הוא הולך לפי הריח, הוא מגיע, הוא לא מאמין למראה עיניו. בחלומות הנעימים הוא לא חלם על זה. איזה סוגים של אוכל. כל סוגי החביתות, השקשוקות, העיניים, הרגליים, הכל הוא בואי שם. וואי, איזה יופי. אפשר? כמה שאתה רוצה. כמה זה עולה? בחינם, רק תיקח. מה אתם אומרים? זה אמיתי או מחלום? הוא לוקח, אוכל, לחם, יש לו את כל סוגי הלחמים. יושב, אוכל, אוכל, אוכל. הוא לשתות. מגיעים לו, מה אתה רוצה אדוני? קח את זה, קח את זה, קח את זה. מסתכל על השעון, וואי, שעה עברה. לא משנה, יש לי עוד. יש עוד הרבה זמן, יש לי עוד. כל היום לפניי. הוא ממשיך, הוא כבר עייף כבר, שתה קצת יין. ממשיך, פתאום הוא שומע איזה מוזיקה. וואי, איזה גיטרות, כינורות, איזה... מנדולינות. סנטרים, מנדולינות, אורגנים. וואי, איזה להקות יש שם, הוא ככה מאופנת. ככה, עוד שעתיים עברו. אחרי זה הוא מסתכל, עובר עוד איזה תצוגה של לא יודע מה, כל מיני אומנים, מסידים לבנה, מה זה הוא? חמש דקות האחרונות, וואי, עוד חמש דקות אני יוצא, מתחיל לרוץ, רץ, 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 רץ. בדקה האחרונה הוא בא להיכנס פתאום, סטופ, אדוני, צא החוצה. מה צא החוצה? לא הספקתי לאסוף כלום. היה לך יום שלם לאסוף, לא אספת, זה בעיה שלך. הוא יוצא החוצה, וואי, מה עשיתי? אם הייתי אוסף יום שלם, את כל הארוחות בוקר האלה הייתי יכול לאכול, כל החיים שלי, אני והנכדים שלי. את כל המוזיקות האלה היה לי לעולמי עד. את כל התצוגות האלה היה לי בכיס. מה עשיתי? מאוחר עכשיו, ככה זה. היום שלנו, החיים של האדם, ימיו כצל עובר. כמה שבן אדם מנצל, כמה שאתה חוטף, פה זה בזול. שמה זה שווה יקר, פה זה בזול. אבל יצר רע, הוא בא לך, אני בא לך, צריך את זה, צריך את זה, צריך את זה, צריך את זה, צריך, צריך, צריך. שזה צריך גם כן להסתובב עם איזה מבוטה בכיס, ומדי פעם לתת לו, שתוק עכשיו, תן לי מנוחה, אני רוצה עכשיו שקט, יושב, אני צריך את התפילה שלי בשקט, צריך את הלימוד שלי בשקט, זה אל תיגע. רוצה לעשות שלום, אני לא נוגע לך בדברים שלך, אתה אל תיגע לי בדברים שלי. אני אתן לך, תן לו תצומי שלו, אבל שהוא ייתן לך תצומי שלך. אבל זה הזמן, זה קבעת העיתים לתורה. למה אני אומר קבעת העיתים? קבעת זה מלשון לגזול. צריך לחטוף. אם אנחנו לא חוטפים, אז יצר רע חוטף. כמה פעמים הזכרתי את מה שהרבי מקוצק היה אומר, יצר רע מסתובב עם סכין, ככה ליד הגרון של האדם, כל רגע הוא רוצה לערוף לו את הראש. אז אחד התלמידים אמר, הרב, אני לא מרגיש את זה. הוא אמר לו, כי הוא כבר ערף לך את הראש. בשביל זה אתה לא מרגיש את זה. יצר רע רוצה תמיד, הוא לא הולך לישון אף פעם. הוא תמיד רוצה להרוג את הבן אדם. תמיד הוא מחפש לבלבל אותו מוח, לשגע אותו בזה, לשגע אותו בזה, לבטל אותו, לא אל תבוא, בן כך, אתמול לא היית, היום אל תבוא, אתה לא תבין, אתה לא תעשה, אתה אל תלך, אתה היום מצונן, אתה היום בטיח, נעליים, קשקושים, תמיד. צריך להסתובב, הוא מסתובב עם סכין, אנחנו נסתובב גם עם גרזנים. לא לפחד, שבע יפול צדיק וקם, לקום, ליפול כולם נופלים, אבל לקום, זה החוכמה, לקום, הם הקרוב ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד, ומי שבא לתאר מסיים בידו, שם יעזרנו.